נכנסתם לחג לחמותך? אי אפשר לפספס. רק מה הטעם של הבריח? חמוץ, מתוק, חמוץ מתוק. הכי טוב שתקנה לה אזריאלי גיפט קארד לחג. אין עוד מתנה כזאת. לקנייה אונליין לחברות וליחידים, ייכנסו לאתר קניוני אזריאלי. איי, כמו שאת זוכרת מה היו שאני תכננתי לעשות סטייקשן מפואר עם הבן זוג שלי בוויקנד. כן, כן. או, שלחתי... סטייקשן זה היה, לא סטייקשן. סטייקשן, וואו, שלחתי את הילד לסבתא ואת...